תרקדי, אל תדאגי זה הנור שכמו לא יזיז לך, גם לא אש הקרבות. תרקדי, יתראה בקרוב, כולם מחכים לך, רק עוד כמה שבתות. שלום לכל הצופים והצופות, היום אנחנו ננגן את השיר תרקדי של אושר כהן. יש פה פוטנציאל לגיוון רב בשיר הזה. אנחנו יכולים להחליף פריטה בין הקטעים, הבתים פריטה כזאת, פזמון פריטה כזאת, לה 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 פריטה כזאת, יש פה כל מיני דברים נחמדים. האקורדים הם BM, C, G, E, M, D, A, M. איך מבצעים את האקורדים? יש לנו BM רגיל שזה ככה. רובכם בטח תרצו לעשות אותו ככה, שזה הקל. C, G, E, M, D, A, M. פריטות. הפריטה המקורית של השיר זאת פריטה שהיא לא פריטה אינטואיטיבית כל כך, וגם קשה מאוד לשיר ביחד עם הנגינה, ולכן אני אפילו לא טורחת. מה שאנחנו כן נעשה זה פריטה רגילה של שש מיניות שהיא מאוד מאוד יפה, אף אחד לא ירגיש בהבדל, זה יישמע מעולה. אופס. הפריטה היא ככה: מיתר הבס, מיתר שלישי, שני, ראשון, שני, שלישי, ביחד. טה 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 טה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. תרקדי. נה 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 נה. עכשיו בחברים יש לי המלצה. איך אנחנו נעשה את המעבר בין ה-G וה-EM שיהיה יפה באופן מיוחד? לדעתי בכל אופן, לטעמי. אנחנו עושים את ה-G. כולם חברים כאן. עכשיו אנחנו אמורים לעשות עם המיתר הזה, לפרוט על המיתר הזה, במקום המיתר הזה, אנחנו עושים אצבע אחת פה, אצבע אחת פה, ואז אנחנו עוברים ל-EM, ואז זה יוצא ככה כאילו, כאילו אנחנו על ה-G, ואז אנחנו על ה-EM, ואז המעבר יוצר משהו מאוד יפה בין הבאסים. תנו לי לשים את זה רגע שנייה, אל תכעסו, פשוט קשה לי לשיר את זה ככה עם ה... כולם חברים כאן. קטן, ערכים החיות, כולם חברים כאן, ערכים החיות. אוקיי, אז יש לנו את אולי תברכי, זה מה שאני עושה, אתם יכולים לעשות מה שבא לכם, כן? אבל אני עושה ככה, אולי תברכי. ואז דאון, אין לנו זמן. פעמיים את ה-EM, אולי תברכי. דאון, הם עוד מעט כאן. אם בינתיים אתם אוהבים את הסרטון, אני מאוד מאוד אודה לכם אם תעשו לי לייק. עכשיו הפזמון, אנחנו עוברים לפריטה אחרת, שזה דאון, אפ דאון, אפ דאון, אוקיי, זה אם תשמעי דאון, אפ דאון, אפ דאון, אפ דאון, אפ דאון, אפ דאון, אפ דאון. ויש גם אפשרות לעשות דאון, אפ דאון, אפ דאון, דאון, אפ דאון, דאון. עמודי הענן מסתיים, השורה מסתיימת ב-EM, ואחרי זה יש BM. ה-EM וה-BM הם ביחד, הם כאילו יותר קצרים מהאחרים, אז זה הולך ככה. עמודי ענן, BM, סיגיית ענן, ענן, אני רק רוצה לתת לכם פה איזה הקלה, מי שמתקשה, אם נעשה C במקום BM, פשוט C ארוך יותר, זה יהיה בסדר. אף אחד לא ישים לב, אז בואו ננסה עכשיו, אם אנחנו עכשיו מחפפים. שמתם לב? אם לא שמתם לב, הכל טוב. אז את ה-BM אני אולי אצבע בצבע אחר, כדי שתבינו איזה BM אפשר לחפף, ובאיזה BM אי אפשר לחפף. את בטח רוקדת לך שם, אנחנו יכולים לשנות את הפריטה למשהו אחר. דאון, דאון, דאון. עכשיו
אפשר לעשות גם דאון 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 בטח או קדם דאון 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 הקאפו יהיה על השריג השני בדיוק כמו במקור. מי שקשה לו גבוה לו מדי יכול פשוט להוריד את הקאפו ואז אולי יהיה לו קצת יותר קל. תרקדי שירים עושים לך טוב, כולם חברים כאן, אחים אחיות. תרקדי, לא תעופי בלי לחשוב, פה שם תרגי קצת, תשמרי לך כוחות, אולי תברחי. שנהניתם מהסרטון, אשמח כרגיל לתגובות מלבבות, גם שונות, הכל בסדר, אין פרסום שלילי, אני אשמח אם תעשו לי לייק. מי שעוד לא נרשם לערוץ, זה הזמן, כיף איתי, וגם אם לא כיף איתי, אתם פשוט יסבלו מפומו. בקרוב אני משיקה את ערוץ החיים הסבירים, מאוד מקווה לראות את כולכם שם, אז תמשיכו לעקוב ונהיה בקשר, נתראה בסרטון הבא. אני הייתי מיכל הסבירה. קאט, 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 רגע, נתחיל מההתחלה. יצא לי קט? חזרתי על עצמי. איך מסבירים את זה? אם שכחתי אחד... מה זה, יש לי? יש לי חרגול. אני חייבת לצלם לכם. הלוואי שהוא לא יברח. פעם הטלפון הזה צילם יותר טוב. זה היה נורא מתיש. זאת אומרת... וזה יישמע פיגוז. המילה פיגוז היא קצת... סתמי. סליחה, כבר אני הסברתי את הרוב, אני הסברתי את הנושא הזה. למה אני חופרת? למה? למה? אני מנגנת מההתחלה. אני רוצה לעשות מסלול במועדון חברים. מישהו צריך לממן את כל כלי הנגינה האלה, אתם יודעים. יואו, יואו, למה, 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 למה? איך תמיד מתקשרים אליי? כל פעם שמתקשרים אליי בזמן סרטון, זה אומר שהסרטון הזה יצליח. החרגול עדיין שם למי שתהה. אני הולכת לצלם עכשיו סטילס רגע, שנייה. סבלנות חברים, סבלנות. כמובן, תלוי, אם יש מוזיקאים בסביבתכם, אני מניחה שהם ישימו לב, אבל אם יש מוזיקאים בסביבתכם ואתם לומדים ממני, אז כנראה שהם לא יתרשמו מכם כל כך. מי שרוצה לראות אותי רוקדת כשהיד בתולית. למה
למה לא עשיתי את זה ב-AM בעצם? כשאני אעשה לך את ה... יכולתי לעשות את זה ב-AM. שתי דקות וכבר עשיתי פה פדיחות. כואב לי אגב. יצאתי סתומית. ואני מראש מתנצלת על הזיופים בהדגמה, כן? אני פשוט אי אפשר לשיר את השיר הזה בלי לזייף קצת, אבל אני מקווה שתסלחו לי. ישבתי כפופה, זה עשה לי כאב גב. החרגול עדיין שם, אגב. אני רוצה להגיד לכם שזה הולך להיות סרטון שיקח לי שבועיים לערוך. תרגדי, אך כס... מסתבר! הלם, הבן אדם פשוט נשאר עד הבוקר. מי הזמין אותך? מאלה שלא יודעים מתי ללכת?